צעד גדול לאנושות. אתם יודעים, יש ברחבי העולם כמה שירי יוטיוב די גדולים, וגם כאן בישראל, בקנה מידה קטן יותר אמנם, הצליחו כמה כוכבים להתחלק בהכנסות עם גוגל ולצאת עם כיסים די מלאים. אבי פירסט פגש כמה מהם. אני שונא אתכם. בואו נתחיל. יצאנו לחפש יוטיוברים. הנה שחר סויקיס, יוטיובר. שלום, שלום. שלום. וברכה. ובעברית, יוטיובר? יוטיובר זה... יוטיובר? אין מילה בעברית לדבר הזה. אין מילה בעברית. מה זה יוטיובר? אני חושב שיוטיובר זה אדם, קודם כל, שיוצר תכנים לרשת. אני הבנתי משהו. לא. אז ככה. אם עוד לא שמעתם על היוטיוברים, סימן שאתם כנראה בני יותר מ-40, מן הסתם שותים סודה, ובעיקר אין לכם מושג קלוש מה הילדים שלכם עושים כל היום בסמארטפון שלהם. כשאני מכה תתחמק. אוקיי. בעידן הדיגיטלי, שם המשחק הוא תוכן, ומאז נולד היוטיוב, היוטיוברים הם מלכי השכונה החדשים, הטלוויזיה אאוט, הוולוגים אין, שם המשחק הוא קהילות, ולכל יוטיובר יש קהילה שעוקבת אחריו, ואלפי צופים שרק מחכים לקליפ, הוולוג הבא. כן, אני בהיריון, שוב, פעם שנייה, אני בהלם. כן, גם אנחנו בהלם, אשלי. מלכת היוטיוברים בישראל עם מאות אלפי צפיות ו-80 אלף עוקבים. כמה צפיות יש פה כבר? 991 אלף. יפה, בדרך למיליון. בדרך, הרבה זמן זה בדרך. ואלה הם האנדרדוס, כוכבי היוטיוב של המגזר הדתי-לאומי. כן, אף אחד לא מקופח ברשת. אזהרה, נדרשת היכרות מקדימה עם ההלכה. איך מגילים כדור? נגיד ככה, אבל צריך ידע מקדים לרוב בשביל להבין את רוב המערכונים שלנו. כי זה צוחק על משהו, אתה יודע, משהו שקרה לך בבית כנסת. ואם אתה לא היית בבית כנסת, אתה יודע... לאחרונה. לאחרונה, אז פחות מן הסתם תכיר. מאז הבר מצווה. כן. די ללכת, אני כבר התפעלתי ממך, אני אמרתי לך, אני כבר... הלו, כבר התפעלתי! כמה יוטיוברים רציניים יש לנו בישראל היום? המהפכה הזאת של היוטיוברים בעיניי היא מהפכה אמיתית. אם אתה מסתכל לפני 3 שנים, 2, שנה, הגרף נמצא בעלייה. הזמינות לפתוח מצלמה היא כל כך גבוהה, שכמעט כל אחד יכול להיות יוטיובר. וככה זה התחיל, שם ב-95. ג'וואש קרים הצעיר ממייסדי יוטיוב מעלה לרשת את סרטון היוטיוב הראשון מעולם, וכל השאר, היסטוריה. בעולם עולה כל דקה 400 שעות של תוכן ליוטיוב. בעולם דיווחנו על 60% עלייה בזמן הצפייה ביוטיוב בשנה האחרונה. אנחנו רואים את המגמה הזאת גם בישראל. ולא צריכים להיות גאונים גדולים כדי להבין שבעסק הזה של היוטיוברים עם מיליוני הצופים מסתובב גם לא מעט כסף. בסופו של דבר, אתם יודעים, מדובר בעוד עסק מצליח של גוגל. הדרך שבה יוטיוב עושה כסף היא ממכירת שטחי פרסום על התוכן, אם בבאנרים ואם בפרסומות וידאו לפני התוכן. מה שמפריע לנו כל פעם לראות את הסרטון. אם אנחנו עושים את העבודה טוב, זה אפילו לא כל כך מפריע. שאלתך ישר את השאלה, אתה עושים כסף ביוטיוב? מלא, ארגזים. מהיום כל צפייה בסרטון שלי תעלה לכם 5 שקלים. אנשים האלה שמקבלים 300 אלף צפיות, כמה כסף הם עושים בסוף החודש? 1,000, 2,000, 3,000 שקל? אתה לא חושב שזאת השאלה הנכונה. אתה גם אם אתה מביא כמה מאות אלפי צפיות, אולי תקבל כמה מאות שקלים. אם היוטיוברים המצליחים פה בארץ היו חיים היום בארצות הברית, הם היו מיליונרים. Hey, how's guys? It's PewDiePie. הכינוי שלו PewDiePie, או בשמו המלא, פליקס ארוויד אולף קלייברג. הוא שוודי, בן 26, והוא המלך הבלתי מעורר של היוטיוב. Let's give it a go. והוא בעיקר משחק. ועל הסרטונים האלה, שימו לב, הוא הרוויח עד כה כ-$12 מיליון. שמעתם טוב. Let's talk about money for a little bit. I have 9 billion views, and that translates to something. There's ads in my videos. I make money out of those. Yes! Wow! A lot of people also very angry. They thought I just sit on my ass all day, and I just yell at the screen over here. Which is true. No! טוב, אז אצלנו בישראל הקטנה לא מרוויחים כמו PewDiePie, אז בינתיים אנדרדוס עושים סטנדאפ ומוכרים כרטיסים. יש לי מומחית למלחמה בטרור, עשתה הסבה ומרוויחה יפה בתור פרזנטורית. ליאון, מאח הגדול, מלביש בנות, והתופעה עדן הברג'יל. לכל הבנות שמקנות בי, אני מבינה, יש לכם הרבה במה לקנה, ומי שלא טוב לו, יום טוב לו.
יום טוב גם לך. ואז נזכרתי שבעצם גם אני מככב ביוטיוב, ואולי הפשלה ההיא בשידור חי, אולי תסגור לי את המינוס. אני מגיש תוכנית, כן? וזה סרטון שעלה. מעניין. אז אתם אולי לא קיבלתם בינתיים הזמן. טוב, עניין אחר, שהעונה של שבירת הכוסות החלה, ואחרי שיש חתן... זה 94,000 צפיות. כן, אבל... כמה כסף אני יכול להוציא מזה? זה לא תוכן שלך. אוקיי, אז... זה לא תוכן שלך, יש פה כבר מישהו שכנראה שם את התוכן הזה בערוץ שלו והוא מקבל כסף. אז זה לא תוכן שלך. לשדדו אותי. יכול להיות. זה שראיתי עכשיו צפייה ולא ראיתי פרסומת לפני, לא הרווחתם איזה שום דבר. אם היית... צחוקים חינם לכולם? צחוקים חינם. נתת חינם לעם, מה שנקרא שיהנו. חבר'ה, אני חולה לכם על התחת ואנחנו נתראה בסרטון הבא. או שלא. להקת המ...